ערב טוב, קהל נכבד. אני קודם כל שמחה לראות שלמרות כל בהלת הקורונה, רובכם בריאים והצלחתם להגיע לפה הערב ולשמוע את ההרצאה המעניינת שצפויה לנו. וגם בעצם אנחנו חוגגים את פורים, אז גם חג שמח לכולם. ובאמת הנושא, אנחנו כאמור תמיד בסדרה שלנו עוסקים בתגליות וממצאים ארכיאולוגיים, ותכף נשמע פה על התגלית המדהימה, שהיא בעצם, אנחנו עוסקים בה מהצד, ככה דיברנו פה עם יונתן, מהצד יותר של הפענוח שלה ולא הממצא עצמו, אבל אנחנו מדברים על מגילות, לעשות איזשהו הקשר כזה נורא נורא פשוט ומופרך ככה, אבל אנחנו מדברים על פורים, פורים זה מגילת אסתר, אנחנו לוקחים את זה למגילה אחרת, אבל בכל זאת יש מחנה משותף, המגילות. אז לטובת הנעדרים שבכל זאת לא יכלו להגיע, אני נורא שמחה לראות שבכל זאת ככה האולם התמלא, אבל אני בטוחה שבימים כתקנם היינו מלאים אפילו עוד יותר, אז אנחנו דואגים להקליט את ההרצאה, והיא תעלה ליוטיוב ממחר, כך שגם מי שירצה לשמוע ולראות שוב יוכל, וגם כאמור מי שלא יכל היה להגיע. ההרצאה של פרופסור יונתן בן דוב, והיום כאמור תעסוק בפינוח של לוח השנה מהמגילות שהתגלו במערות קומראן שבמדבר יהודה. מדובר ב... תגלית באמת ובהישג מאוד מאוד גדול ותגלית מאוד מרעישה שפורסמה וזכתה לפרסום בכל רחבי הגלובוס ממש, בלי קורונה. פרופסור בן דוב מרצה בחוג לתולדות ישראל ומקרא כאן באוניברסיטת חיפה, עורך משותף של כתב העת מגילות היוצא לאור בשיתוף עם אוניברסיטת חיפה והאוניברסיטה העברית, מומחה לאסטרונומיה ולוחות שנה עתיקים, השתתף בפרסום של רשמי המגילות של לוח השנה מקומראן, חיבר ערך וערך סיפורים רבים בתחום ללוח השנה והמהדורות של המגילות, מנהל משותף של פרויקט בינלאומי גדול לדיגיטציה של מגילות מדבר יהודה, יחד עם רשות העתיקות ואוניברסיטה של גטינגן, אני מקווה שאני אומרת נכון, בגרמניה. לצערנו, קטעי המגילה שנמצאים אצלנו באוסף הכט במוזיאון, יש לנו כאמור כמה קטעים שנרכשו על ידי דוקטור הכט, נמצאים בימים אלה בשימור וקטלוג של רשות העתיקות במעבדות שלהם בירושלים, ולצערי לא נוכל לראות אותם, מה שאנחנו בדרך כלל נוהגים לקחת אתכם בסוף כל הרצאה לסיור במוזיאון, הפעם אנחנו נסתפק בהרצאה כאן, ואני מאוד מאוד מקווה שעד לפעם הבאה, ההרצאה הבאה שאנחנו אמורים להיפגש בה היא בשלישי למאי, סליחה, בהרצאה של דוקטור יותם טפר, אני מקווה שעד אז המצב קצת יירגע ונוכל לחזור לשגרה מלאה, ונראה את כולכם כאן שוב. אז אני מזמינה את פרופסור יונתן בן דוב, בבקשה. תודה רבה שונית. אני מאוד שמח להיות פה על הבמה הזאת. דווקא נכחתי בכמה מן ההרצאות, אז אני שמח להזדמנות. יש פה, כן, במוזיאון הכט עושים עבודה יפה, הצוות, וזה במה שאני מתכבד להצטרף אליה. מה עוד רציתי לומר כהקדמות? רציתי לומר כהקדמות לפני שנגלוש לעניין, שקודם כל אנחנו נקיים בחיפה כנס, כמו כל שנה, כנס על מגילות מדבר יהודה, זה כנס מקצועי לחוקרי המגילות, ומעניין שהכנס של מגילות השנה יתקיים באותו יום שבו ההרצאה הבאה שלכם, כלומר הרצאתו של יותם טפר, ב-3 במאי, אבל הוא יתקיים בעיר התחתית. אז נראה, אולי אם מישהו מאוד מעוניין במגילות, תבואו בבוקר לעיר התחתית לשמוע את הכנס שלנו, ואחר כך בערב להרצאה של יותם טפר. נדאג בכל מקרה להעביר לכם את המידע. התגלית ששונית דיברה עליה בהחלט תגיע, אבל היא תגיע לקראת סוף ההרצאה. אני בעצם התכוננתי לא לדבר על המגילה המסוימת האחת שהרכבנו, אלא מבט רחב יותר על העניין הזה של לוח השנה בקומראן, ויש הרבה מה להגיד.
ויש גם הרבה מידע שמגיע לציבור בדרכים שונות, ויש לי את הדעה שלי, אז אני מתכוון לבנות אותה לאט לאט, ולקראת סוף ההרצאה נגיע לכמה שאלות גדולות שוודאי תורדות את מנוחתם של רבים מן האנשים היושבים פה. אז נגיע לשאלות הגדולות לקראת סוף ההרצאה, אחרי שנבנה את הידע לאט לאט, ואז גם נתאר את התגלית המפורסמת שהביאה לנו בצורה מפתיעה, לא ידעתי איך להתכונן לזה, אבל פתאום מצאתי את עצמי מתראיין לכל מיני עיתונים ורדיו ברחבי העולם. אז נתאר גם את זה, ואחר כך אתאר בכמה מילים את התגלית הבאה, אני מקווה, כן, של המגילה הבאה שבדרך. פה בתמונה זה סתם מגילה יפה שמצאתי, זו מגילה שנמצאת עכשיו באוסף באמן. אתם יודעים שהמגילות הוחזקו במוזיאון רוקפלר, וכך הגיעו לחזקתה של מדינת ישראל. אבל מגילות אחדות היו בתצוגה במוזיאון באמן, ונשארו שם עד היום. אז זה קרע של מגילה של פשר ישעיהו, ויש צלם עיראקי שיש לו אתר יפהפה באינטרנט, עם צילומים של כל מיני אתרים ארכיאולוגיים מן המזרח הקדום, כולל צילומים יפהפיים מן המוזיאון באמן. הבאתי את זה, אם תרצו אחפש את הלינק ואשלח לכם לאתר של אותו צלם. ועוד אני רוצה לומר בתור התחלה, בעצם קצת מחווה. אז מי שהכניס אותי לכל העניין של לוח השנה בקומראן הוא מורי, זיכרונו לברכה, פרופסור שמריהו טלמון. אני לא יודע אם נתקלתם בו בשמו, חלקכם הוותיקים, ודאי כן. שמריהו היה מורה, אני הייתי אסיסטנט שלו, איך אומרים, יצקתי מים על ידיו. כתלמיד שנה ב' התחלתי וסיימתי הרבה אחר כך. הרבה למדתי ממנו, קצת כתבנו גם יחד. הוא הכניס אותי לתחום הזה. אני רוצה לומר שאני גם חייב באמת הרבה הכרת טובה לתלמידים ולחוקרים שעובדים איתי. יש לנו פה פרויקט לחקר המגילות באוניברסיטת חיפה. את חלקם מזכיר בשמות לאלן, אבל דוקטור אשבל רצון ודוקטורנט שלי אסף גייר. ויחד איתנו נמצא מתנדב מהחבורה פה שמגיע ועובד איתי בפרויקט, משה דינגוט. תודה רבה לך משה, תענוג שאתה איתנו. תכף נראה גם את העבודה שלך בסוף. טוב, כמה מילים. הקהל היושב פה הוא מלומד, ואני לא צריך הערב לא התכנסנו כדי להסביר לכם מה הן מגילות קומראן. הבאתי שיקופיות אחדות, קצרות, רק כדי לצאת ידי חובה וכדי למקם אותנו איכן אנחנו נמצאים. את כל סיפור הגילוי המפורסם אתם מכירים, כן, שנת 1947, ערב ההצבעה באום, המגילות שהתגלו כמה חודשים קודם לכן בקומראן, בצפון ים המלח. השם קומראן הוא שם בערבית, שם שנאמר לחוקרי ארץ ישראל הראשונים, אתם יודעים, החבורה של רובינסון וכל אלה ודלמן שהגיעו במאה ה-19 על ידי המדריכים שהביאו אותם למקום, כך הם קראו לאיזה חירבת קומראן. השם הוא לא עתיק, הוא לא משמר שם עתיק, והמשמעות של שמו בערבית קשה לדעת, אבל היא מכוונת אולי לכימור הירח. כך שמעתי איזה סברה. למה דווקא שם כימור הירח, מי יודע? על כל פנים, זה לא משמר שם של מקום עתיק. מה היה השם העתיק של המקום? איננו יודעים. איננו יודעים. יש סברות לקשר את זה למקום שנקרא סככה, שנזכר בספר ישעיהו פרק ט"ו ברשימת ערי יהודה. מי יודע? הממצאים התחילו לא באתר חירבת קומראן, אלא במערות, על המצוק. מצוק העתיקים שפונה לים המלח, בדואי שנכנס, כן? נכנס למערה, אתם מכירים את הסיפור עם העז, כן? מצא והגיע למערה אחת בקומראן. במערה אחת בקומראן, זו המערה הראשונה, הראשונה המוכרת לנו, מאז מספרו אותם, התגלו עוד מערות רבות אחרות, ומתוכן ב-11 מערות נמצאו מגילות. אם כן, 11 מערות של מגילות, ועוד מערות רבות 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 לאורך המצוק, ובהן התגלו ממצאים חומריים רבים אחרים. ועד היום חוזרים למערות האלה ומוצאים בהם עוד ממצאים חומריים, אחרי שסרקו אותם פעם ופעמיים ושלוש וארבע ועשר פעמים, ואחרי שהבדואים גם כן סרקו אותם מי יודע כמה אין ספור פעמים, ועוד ממצאים חומריים מתגלים. בתוך המערה הראשונה התגלו מגילות בתוך קדים, והנה לפניכם אחד הקדים. הפרופורציה קצת מטעה, גובהו של הקד הזה הוא בערך מטר. אולי 80 סנטימטר, זה הכל, משהו כזה, כן?
והוא מכיל מגילה, וגובהן של המגילות הוא צנוע מאוד, הרבה פחות מנניח ספר תורה שאתם רואים היום בבית הכנסת. קצת כי הן הצטמקו, וקצת משום שהטכנולוגיה של אז לא אפשרה לייצר עמודים גדולים של קלף. המגילות שהותמנו במערה אחת, הן מגילות שהוכנו להיות מותמנות לזמן רב. ולכן שמו אותם בתוך קדים, ועטפו אותם בבד, ואת המכסה של הקד אטמו מסביב. כאן לא רואים את האטימה, אבל המכסה של הקד היה אטום במין זפת כזאת, או ביטומן, או משהו, יש באזור ים המלח, כדי שהן יישמרו לדורות. ובאמת, המערות שהתגלו במערה ההיא, במערה אחת, נשמרו לדורות. כשנכנס הבדואי, הוא מצא קדים, ובתוכן מגילות שלמות. הנה כמה מן המגילות השלמות. דוגמאות, כדי לסבר את העין. אתם מבינים שהמגילות השלמות הללו הן אלה שהובאו לשוק, לירושלים בשנת 1947, חלקן נרכשו אחרי הרפתקאות רבות על ידי אליעזר ליפסוקניק, חלקן נרכשו על ידי הפטריארך הסורי של ירושלים והברחו לארצות הברית, וגם שם אחרי כל מיני תעלולים שעשה יגאל ידין נרכשו על ידי מדינת ישראל והובאו לארץ. והן נמצאות כיום בתצוגה, חלקן, בהיכל הספר במוזיאון ישראל. ובכן, המגילה הגדולה והיפה, מגילת הסרחים ממערה אחת, כאן נמצא סרח היחד וסרח העדה, תקנון ההתנהגות של העדה. מגילת ישעיהו הגדולה ממערה אחת, טקסט מאוד מרגש, מגילה ענקית ששומרת את כל ספר ישעיהו. חבל לכם לצלם, זה יצא לכם באיכות לא טובה. ומי שרוצה לראות צילומים טובים, תכתבו באינטרנט Dead Sea Scrolls או מגילות מדבר יהודה ותמצאו מיזמים דיגיטליים נפלאים של מוזיאון ישראל ושל רשות העתיקות. שם תמונות באיכות נפלאה ופשוט הרבה יותר טוב ממה שתראו על המצגת שלי. תקדישו לזה רבע שעה בבית, זה פשוט נהדר. מגילת ישעיהו היא בעצם, לפני שנודעה המגילה הזו, העותק הקדום ביותר של תנ״ך עברי שהיה בידינו, של ספרי מקרא עבריים שהיו בידינו, היו מגניזת קהיר. כלומר, כתבי יד עבריים משנת 900 לספירה נניח, כן, כתר הרמצוב המפורסם. והנה, בבת אחת, בתוך מערה, התגלו עותקים של התנ״ך, שהם 1,000 שנה קדומים יותר למה שהיה ידוע לפניך. ומגילת ישעיהו היא באמת דוגמה יפהפייה, ואפשר לדבר עליה הרבה, אבל לא זה הנושא שלנו היום. מהר מאוד התברר, גם לבדואים, אבל גם לחוקרים שהגיעו, כן? כיוון שהבדואים מזרימים מגילות לשוק, ממשלת ירדן ששלטה בשטח הזה מיד לאחר מלחמת העצמאות, כן? מיד לאחר 48, ממשלת ירדן ממנה צוות של חוקרים שישב במכון הצרפתי לתנ"ך במזרח ירושלים, בראשות ארכיאולוג והחוקר ההיסטוריון רולן דבו, ושולחים אותם לשטח, תמצאו מערות ותמצאו מגילות. על הדרך הם מוצאים גם את האתר ושמו קומרן. הנה מבט על האתר מדרום. אתם רואים שהאתר יושב על החבר, אבל מצד, כן, מאחוריו נמצא המצוק הגבוה יותר. את האתר אתם רואים כאן. בוא נראה, יש, כן, זה האתר, תכף נראה תמונות קרובות יותר. והנה חורבה של מפת האתר, כלומר תרשים של מפת האתר חורבת קומרן. זה תרשים שערך הארכיאולוג הראשון, דבו, שחפר שם בשנות ה-50. דבו, שהיה נזיר בעצמו, ושאר חבריו שהיו אנשי כמורה, בעצם רואים באתר הזה מאפיינים רבים של עדה המתנהגת או חיה חיים בסגנון נזירי. וגם מכנים מקומות שונים באתר, נותנים להם שמות שמוכרים ממנזרים מימי הביניים. אתם רואים שכל אחד רואה בעיניים שהוא מורגל בהם. כן, מה למשל הם ראו? הם ראו שבאתר הזה יש ריכוז גדול מאוד של מקוואות. ריכוז גדול של מקוואות, יותר ממה שהיה מצופה נניח משפחה או חווה חקלאית אם הייתה שם. כן? הם ראו סממנים, שעוד מיד ככה הראה טעימה מזה, סימנים של קיום קולקטיבי. למשל, ריכוז גדול של כלי אוכל, שמשמעו שהאכילה הייתה קהילה אכילה משותפת. מהר מאוד מחליטים החופרים הללו, ואפילו סוכניק שלפניהם, מחליטים שהעדה שחיה חיים קיבוציים במקום הזה, היא
העדה המכונה איסיים, ומניין מוכרת עדת האיסיים? עדת האיסיים מוכרת מתיאורים היסטוריים ביוונית של יוסף בן מתתיהו ושל פילון אלכסנדרוני מימי בית שני. הרבה הרבה קולמוסים נשתברו על האיסיים במשך 2000 שנה מאז יוסף בן מתתיהו. הרבה כותבים יהודים לאורך הדורות ראו באיסיים מין מופת כזה, יהודים גרמנים במאה ה-19 כתבו על זה המון, אבל פתאום נמצא משהו שאולי זה איסיים. כפי שאתם, אני מניח שאתם יודעים, כי הקהל שיושב פה בכל זאת נמצא בעניינים, כפי שאתם יודעים, יש מלחמות גדולות בין החוקרים, האם היו איסיים והאם לא היו איסיים, והאם המגילות הם כן איסיים והאם המגילות הם לא איסיים, והאם, כן, והעסק פה מלחמות עד לב השמיים. אני רוצה לומר שיש עדיין קונצנזוס, כן? שיש עדיין קונצנזוס, כמובן שיש גם חולקים, אבל יש רוב גדול של החוקרים שעוסקים היום בתחום, ורוב גדול של החוקרים שעוסקים היום בתחום אומרים שראשית כל מותר לגזור גזירה שווה או מותר לבצע אנלוגיות בין האתר מקומרן לבין המערות ובין המגילות שנמצאו במערות. עדיין הרוב של החוקרים סוברים ככה. וגם שמותר לבצע אנלוגיות בזהירות בין המגילות לבין התיאור ההיסטורי של האיסיים אצל יוסף בן מתתיהו. האם כותבי המגילות במערות הם איסיים? לא יכול לתת לכם 100% תשובה לזה. כן? גם לא בטוח שיוסף, כשהוא חילק את החברה היהודית של ימי בית שני, בדיוק לשלושה, ראשים, צדוקים, איסיים, לא בטוח שגם הוא דייק ב-100%. האם אתם, אילו נדרשתם לחלק את החברה הישראלית של היום לחלקים, כמה חלקים הייתם מחלקים את החברה הישראלית של היום? אתם יודעים שאין לזה גבול, נכון? זה כמו אמבה, כן? נכון? דתיים לאומיים כאלה ודתיים לאומיים אחרים, כן? אז קשה מאוד לדייק בתיאורים הללו. האם העדה שכתבה את המגילות הם האיסיים שכתב אליהם יוסף בן מתתיהו? אני לא מוכן לשים את ראשי. אני כן יכול לומר שהעדה שכתבה את המגילות היא עדה קרובה מאוד לאיסיים שמתוארים אצל יוסף בן מתתיהו. יש הרבה מאוד פרטים שדומים, יש גם פרטים שלא דומים, ואם תרצו, אולי נוכל להרחיב על זה אחר כך בתוך השאלות שלנו, אבל כאן לא התכנסנו כדי לתת מבוא למגילות ולאיסיים, לא זה העניין. אנחנו רק בטעימה קטנה של מה שקורה בקומרן. ובכן, מקווה טהרה, אני חושב שזה מקווה טהרה. היו כל מיני הסברים אחרים, טענו שזה בריכות תעשייתיות למפעל של קרמיקה. אני עדיין עוקב אחרי רוני רייך, ידידנו החיפאי, שהוכיח לדעתי שמדובר במקוואות טהרה. מערה מספר 4 היא מערה שהגישה אליה בעצם מתבצעת מתוך האתר של קומרן. אי אפשר להגיע אליה מבלי לעבור תחילה באתר של קומרן, כן? ולכן זה מתבקש. עכשיו, מערה מספר 4, לענייננו חשוב לומר, שהיא המערה שבה נמצאו רוב המגילות. אבל בניגוד למערה אחת, המגילות שם לא נועדו לשמירה. איש לא ידע שזה הולך להישאר שם במערה 2000 שנה. ולכן המגילות לא נשמרו בתוך קדים, אלא המגילות ממערה 4 פשוט היו זרוקות שמה, חלקן על מדפים חצובים בסלע, וחלקם על הרצפה. כנראה כשהגיעו החיילים הרומאים במסגרת המרד הגדול, הכרנעת המרד הגדול, זרקו את המגילות על הרצפה, אולי אפילו חתכו חלק מן המגילות, ולכן מגילות שהיו על הרצפה במשך 2000 שנה, אתם יכולים לתאר לעצמכם באיזה מצב הם נמצאו. מיד נראה דוגמאות. הנה עוד חלק מהאתר של קומרן, שדבו כשחפר שמה, קרא לחדר הזה סקריפטוריום, כלומר חדר כתיבה. על שום מה ולמה קרא לו חדר כתיבה? ראשית, משום שהוא מצא שם כמה קסתות דיו, וזה ממצא די נדיר. אחת מהקסתות נמצאת במוזיאון הכט, כל הכבוד. כן. ועוד נמצא באתר הזה מין רהיט שהוא ספק ספסל, ספק שולחן, ספק לא ברור, אבל דבו חשב שהסופרים נשענו עליו והניחו עליו את המגילות כשכתבו. אני לא מסכים, כי סופרים בעת העתיקה, אתם יודעים שבעת העתיקה עדיין לא המציאו את השולחן. לא היה שולחן כתיבה. בעת העתיקה סופרים החזיקו ביד יריעה של קלף וכתבו עליה. לא היה שולחן, את השולחן המציאו יותר מאוחר. לכן אני לא כך בטוח שזה סקריפטוריום, אבל זה מעניין, בכל אופן. הנה,
אחת מקסתות הדיו, זאת שנמצאת במוזיאון באמן, והנה הערימה, חלק קטן מן הערימה של כלי האוכל, שנמצאו בתוך מקום מסוים, שדבו קרא לו חדר האוכל של קומרן. כן? זאת אומרת, נמצא שם כמות גדולה, כמה מאות צלחות. אגב, צלחות די קטנות. בכלל, אנשים אכלו פחות בעת העתיקה. כן? כמה מאות צלחות שנמצאו שם. האתר הזה מספק לנו עוד חידות רבות. בין השאר נמצאו באתר כדי חרס גדולים, חתומים, ובתוכם עצמות של בעלי חיים, בעלי חיים למאכל. עצמות של עיזים שנאכלו בעדה, כן? והם לא זרקו אותם שיאכלו אותם מתנים, אלא אספו את כל העצמות בתוך קדים, חתמו את הקדים וקברו אותם. הרבה חידות ארכיאולוגיות גדולות ולארכיאולוגים פתרונים. זה גדול עליי, אני לא יודע לענות על העניין הזה היום. מה קרה לקטעים ממערה 4? זו תמונה מאוד חביבה עליי, התמונה התחתונה. משום שאתם רואים את כל כמאה אלף הקטעים שהובאו למערה 4, ממערה 4, חלקם בגודל של סנטימטר וחלקם בגודל של, אני יודע, 20 סנטימטר. חלקם, רובם הגדול נקנה מהבדואים, משום שהבדואים הקדימו את הארכיאולוגים. אז רובם הגדול נקנה מהבדואים. וחלקם נמצא ממש בחפירות, כי יש מערות שהחוקרים גילו ראשונה, ויש מערות שהחוקרים חזרו אליהם אחרי הבדואים, וכשסיננו את האפר מצאו עוד. כל הדבר הענק הזה הובא לבית הספר הצרפתי במזרח ירושלים, נפרס על גבי השולחנות הגדולים הללו, ישבו צוות של חוקרים ועשו פאזל גדול, וצרפו כ-900 מגילות שונות מתוך כל הפאזל הזה. עבודה נפלאה, החוקרים הללו היו ברובם מבריקים ממש, ואנחנו, איך אומרים, על כתפיהם של ענקים, באמת יש לנו המון מה להודות לחוקרים הללו. הנה צוות החוקרים, מעניין לציין, קוריוז, שצוות החוקרים שהורכב לצורך זה, הורכב כולו מחוקרים צעירים שבצעירים, חלקם עוד לא סיימו את הדוקטורט, חלקם היו בשלבים הראשונים, ואף חוקר בעל מוניטין לא התפנה ולרתום את המוניטין שלו למחקר של המגילות החדשות הללו. מדוע? טוב, אין לדעת, אבל אני חושב שהם פשוט חששו. ואמרו, מה אני אשים את המוניטין שלי על הדבר הגדול הזה? כולם חששו שזה זיופים. ניתן לנערים לשחק לפנינו, הנערים שיחקו יפה, וכעבור שנים אחדות, החוקרים הבכירים הבינו שזה רציני, והצטרפו גם כן. אם כן, צוות החוקרים הזה, אנחנו באמת באמת חייבים לו הרבה, והם אלה שהרכיבו, כן, כלומר, מיינו את כל הממצא הגדול לחתיכות. כן, הבאתי לי פה עוד כמה דוגמאות גדולות, מערות לדוגמה. מערה 11, שנמצאת על המצוק קצת יותר צפונה מקומרן ממערה 1, זו מערה שהחוקרים גילו תחילה, לפני הבדואים. זה נשמע לי מפתיע כי המערה ממש קרובה לשביל, אבל יצא ככה, הבדואים לא הגיעו, אולי בגלל שזה יותר רחוק צפונה. שם נמצאה למשל מגילת המזמורים הגדולה ממערה 11, מגילה יפהפייה עם מזמורים רובם מספר תהילים, אבל גם מזמורים חדשים אחרים. מגילת המקדש התגלתה במערה 11. היא, יש לה היסטוריה מעניינת משלה, כי היא הגיעה לאיזה סוחר עתיקות בבית לחם, וחיכתה שם עד 1967, עד שידין הצליח לחלץ אותה משם. הממצא בקומרן חושף בפנינו חלון הצצה נפלא לתרבות החומרית של סוף ימי הבית השני. בעצם לא ידענו על מלאכת הסופר של ימי הבית השני. על מה הם כתבו? כיצד הם כתבו? באיזה כתב הם כתבו? באילו חומרי כתיבה? אנחנו לא יודעים את זה. הכל אנחנו יודעים ממקורות מאוחרים. אבל למי שמתעניין במגילות כאובייקטים ארכיאולוגיים, יש פה אוצר בלום. זה באמת נפלא. פתאום גילינו שהם כתבו על קלף, אבל שיש עדיין קצת מגילות שכתובות על פפירוס. היה המעבר מפפירוס לקלף התרחש פחות או יותר במאות השנים הללו, כן, באמצע ימי בית שני. הוא לא התרחש בישראל, הוא התחיל בפרגמון, אבל ויהודה אימצו מהר את העניין הזה. רוב המגילות כתובות על קלף, אבל אחדות על פפירוס. רוב המגילות כתובות בכתב העברי המרובע המוכר לנו, שגם הוא התפתח במשך הזמן, אבל יש מגילות שכתובות בכתב העברי העתיק, כמו שאתם רואים כאן. למה כתבו בכתב העברי העתיק? הכתב של ימי בית ראשון, כן. האם הייתה מסורת מתמשכת מימי בית ראשון, או שמישהו החייה את זה? אין לדעת. כלומר, אפשר להתווכח, אתם יודעים, זה העבודה שלנו, אבל שאלה מעניינת.
מגילה אחת נורא מפתיעה, כתובה על נחושת, ובה, כפי שהציבור מסתם יודע, מין טקסט חידתי כזה, מפת אוצר עם הנחיות כיצד למצוא כל מיני אוצרות מבית המקדש. המגילה הזאת יש לה היסטוריה מעניינת, אבל בסופו של דבר רפליקה שלה נמצאת כאן לפניכם בצילום, והחלקים המקוריים של המגילה המקורית, שמה למטה. את המגילה מנחושת לא הצליחו לפתוח, כי אי אפשר לגלגל אותה, היא הייתה החולה וכולה בקורוזיה, איך התפתחו אותה. כן? מצד ימין אתם רואים תפילין, כל המגילה, כל השרוך הארוך הזה שמה, אורכו כ-10 סנטימטר בערך, כן? כל אות בדבר הזה היא בגובה של אולי מילימטר. זאת אומרת, יש פה באמת פתח לעולם אדיר של תרבות חומרית שהיה נעלם מאיתנו, פתאום נחשף לעינינו, ולנו החוקרים יש המון המון פרנסה. מה יש בממצא הזה? החוקרים מחלקים את הממצא לשלושה חלקים. החלוקה הזאת היא כיום על רגל אחת. אתם יודעים שאנחנו החוקרים, כל דבר יכולים גם לערער, אז כל קביעה שייתן פה, אילו היה לי יותר זמן, הייתי יכול גם לדייק בה יותר, כן? אבל בגדול אפשר לומר שלושה חלקים. ראשית, מגילות מקראיות, יש הרבה, הפרופורציה היא בערך שליש, מבחינת הכמויות גם, שליש בכל קטגוריה. שליש, מגילות מקראיות, עותקים שונים של התנ"ך. מאוד מעניין לראות מה פירושו של המונח הזה, מגילות מקראיות בימי בית שני, עוד לא היה דבר כזה, תנ"ך בימי בית שני, אבל היה כל מיני קטגוריות שבני התקופה השתמשו בהם, יש הרבה מגילות מקראיות, חלקן הגדול דומה מאוד לנוסח המסורה המוכר לנו, חלקן ממש שונה מנוסח המסורה, חלקן מגוון, חלקן כל מיני, יש הרבה על מה לדבר. הקבוצה השנייה היא מגילות כיתתיות, כלומר מגילות שמתארות חיים של עדה, כמו סרך היחד שאנחנו פגשנו לפני כן. תקנון העדה, מנהיגי העדה, ההיררכיה של העדה, תפקידם של הזוטרים ותפקידם של הפחות זוטרים, כיצד חיים במחנות, כיצד מתחלקים, כיצד יוצאים למלחמה של בני אור בבני חושך, כיצד מתפללים, כהנה וכהנה. מגילות שמעידות על חיים של עדה. השליש השלישי, והוא לדעתי לא פחות מעניין, הוא כל השאר. כל השאר, זה סתם שם כזה מזלזל, אבל בעצם זה נורא חשוב, כי מה זה אומר מגילות שאינן תנ"ך ואינן שייכות לעדה? זה בעצם אומר שהן פחות או יותר משקפות את התרבות היהודית הכללית של ימי בית שני. ובתוך המגילות הללו יש מגילות של תפילה, ומגילות של הלכה, ומגילות של אסטרולוגיה, ושל קמעות וגירושדים, וכל מיני, כהנה וכהנה, ומגילות היסטוריות למשל, כל מיני כאלה דברים, וכל אחת מהקטגוריות האלה מאוד מעניינת בפני עצמה. היכן נמקם את מגילות לוח השנה? כנראה במגילות הכיתתיות, אבל אולי נדבר על זה. מה עוד כתבתי? רוב המגילות נכתבו, כלומר, העותקים הפיזיים שלפנינו, נכתבו במאה הראשונה לפני הספירה. הועתקו, כן? הועלו על קלף במאה הראשונה לפני הספירה. המאה הראשונה לפני הספירה זה ככה מאמצע ימי החשמונאים, סוף הממלכה החשמונאית, ימי הורדוס, יורשיו של הורדוס עד כן ישו פחות או יותר. רוב המגילות הועתקו במאה הראשונה לפני הספירה. יש מגילות מוקדמות יותר, כלומר מגילות שכבר ששמו אותן במערות, הן היו קדומות. הן היו מגילות מהמאה השנייה לפני הספירה. השלישית לפני הספירה, תחשבו, מגילה ששמו אותה במערה, היא כבר הייתה בת 150. יש לנו כאלה. יש מגילות שנכתבו ממש בתוך המאה הראשונה לספירה, אבל כל אלה באמת מעטות. המגילות הועתקו במאה הראשונה, אבל חלקן באמת נכתבו חיבורים ששייכים לתקופות קדומות יותר. רק העותקים הם מהמאה הראשונה. למה חשוב לומר שזה מהמאה הראשונה? חשוב לומר, משום שהאוסף הזה, אין בו מה להעיד עדות ישירה על הנצרות הקדומה. נכון? מתי עלה על במת ההיסטוריה ישוע? באופן טבעי, בהגדרה, הוא עלה על במת ההיסטוריה במאה הראשונה לספירה, ולכן אין במגילות עדות על הנוצרים הראשונים. אפשר בהחלט לומר שיש במגילות הרבה דברים משותפים עם קטעים מן הברית החדשה.
ושהמגילות משקפות עולם תרבותי דומה לחלק מספרי הברית החדשה. אני מסכים. אבל אין פה עדות על ישו. וכל סיפורי הקונספירציה שתשמעו בעניין הזה, כולם לא נכונים. אמרתי. כן. תצטטו אותי. עד כאן מבוא לממצא מקומרן באמת על רגל אחת. חוץ מקומרן, אתם יודעים שיש עוד אתרים במדבר יהודה שנתגלו בהן מגילות, אבל הם מאוחרים יותר. הם בעצם מימי מרד בר כוכבא, כלומר מהמאה השנייה לספירה. כן? ואלה מגילות אחרות ועליהם לא נדבר היום בכלל. נורא מעניין, אבל זה לא ענייננו היום. אני רוצה להתחיל באחד הספרים שנמצאו במגילות, נספר את סיפורו ואני אכנס קצת לתוכן שלו, והוא יכניס אותנו לתחום של לוח השנה. המגילות, כידוע, משמרות גם ספרים שנכתבו על ידי העדה, אבל הן משמרות גם ספרים שנכתבו לפני העדה ואומצו על ידיה. העדה, החבורה הזאת שישבה בקומרן. אגב, איך אני קורא לעדה הזאת? אני לא משתמש בשם איסיים, אלא אני משתמש בשם שהעדה הזאת קראה לעצמה. כיצד העדה הזאת קינתה את עצמה? עדת היחד. היחד. יחד, כלומר, הקיבוץ, הקולקטיב, כן? כך העדה קראה לעצמה עדת היחד, וזה, אני חושב שזה רק ראוי לקרוא להם בשם שהם כינו את עצמם. הם נותנים לעצמם כינויים רבים אחרים, ובני אור וכו', אבל השם הסטנדרטי של העדה הוא היחד. אז היחד אימצו לעצמם כל מיני ספרים שנכתבו עוד לפניהם. טוב, למשל הם אימצו את ספרי התנ"ך, כן, את בראשית. אבל יש ספרים אחרים שנכתבו לפניהם ואומצו על ידי העדה ונשמרו בעותקים רבים בקומרן. ביניהם הדבר המעניין הזה, ספר חנוך. ספר חנוך נכתב ארמית. נכתב ארמית, מתי נכתב? התחיל להיכתב, או חלקים ממנו נכתבו כבר במאה השלישית לפני הספירה, חלקים ממנו במאה השנייה לפני הספירה, וחלקים כנראה גם קצת אחרי. זאת אומרת, הוא קדם לעדה של קומרן במאה, 200 שנה, זה הרבה זמן. הרבה זמן. מה היה ביהודה במאה השלישית לפני הספירה? במאה השלישית לפני הספירה, שלטון תלמי, שלטון בית תלמי, זה עוד לפני אנטיוכוס והסלבקים, אין לנו זכור שחור, אף אחד לא יודע כמעט כלום על המאה השלישית. אז מה עשו יהודים במאה השלישית? הנה, ספר חנוך. הספר שנכתב במקורו ארמית על ידי יהודים, תורגם ליוונית על ידי יהודים, כמו כל שאר התנ"ך, ספרי התנ"ך שתורגמו ליוונית על ידי יהודים, ונדחה על ידי היהודים. מדוע הוא נדחה? הוא נדחה משום תוכנו האפוקליפטי. מיד נדבר על זה, אבל לספר חנוך יש תוכן אפוקליפטי, זה תוכן חתרני, וזה תוכן שאף ממסד, רבני או יהודי אחר, לא יכול לקבל על עצמו. הוא לא יכול, תמיד בעצם חז"ל דחו את ספר חנוך, ושלחו אותו לתוך הקבוצה שהם קראו לה הספרים החיצוניים. נוצרים אימצו את ספר חנוך, והעתיקו אותו ביוונית, וגם תרגמו אותו מיוונית לשפות רבות אחרות של העולם הנוצרי הקדום. למשל, לטינית, ערבית, אתיופית, ארמנית, כהנה וכהנה, כמו שאר הספרים החיצוניים, אבל גם הנוצרים דחו אותו. מדוע דחו אותו? מאותה סיבה שהיהודים דחו אותו, כי הוא חתרני ואפוקליפטי. והוא התגלה רק, העותק השלם של ספר חנוך, התגלה באתיופיה, והנה לפניכם, כתב יד אתיופי, ועד היום הכנסייה האתיופית מקדשת את ספר חנוך, ולומדים אותו כמו את ספר בראשית באתיופיה. ככה הייתי באתיופיה וכך ראיתי. עד היום. אחרי שהתגלה ספר חנוך והובא למערב וכו', התחילו לגלות בחפירות. תחילה גילו בחפירות קטעים יווניים של חנוך במצרים, ואחר כך בקומרן גילו קטעים מן הספר המקורי בארמית שכתבו יהודים בארץ ישראל. זה באמת התרגשות רבה. לא כולו נשמר, אבל הוא מקוטע. זאת מגילה משנת 200 לפני הספירה, פה משמאל למעלה. זה דבר מאוד מיוחד. אפוקליפסה. ספר חנוך הוא ספר אפוקליפטי. מה פירוש אפוקליפסה? אפוקליפסה פירושה, פירוש המילה ביוונית, פירושו גילוי נסתרות. הספרים האפוקליפטיים מגלים נסתרות. אלו, בזכות מה? כיצד מתגלות הנסתרות?
בזכות חנוך, אדם, אברהם, נוח, כל מיני דמויות קדומות שקיבלו התגלות וכתבו אותה בספר ונשמרו לדורות, כן, כך מאמינים אנשים שמחזיקים בספרים הללו. אלו נסתרות מתגלות באפוקליפסה. איזה סודות אדם מגלה כשהוא קורא בספר חנוך? באפוקליפסה מתגלים סודות בזמן ובמרחב. קודם כל מתגלים סודות בזמן עתיד. מתגלה למשל הסוד מתי יהיה סוף העולם, מתי יבוא המשיח. אלה האפוקליפסות שאתם מכירים מהסרטים ומהתרבות הפופולרית. מה ידוע באפוקליפסה? איך כשתהיה אחרית הימים, אז השמש תהפוך לדם והירח יעצור את מהלכו, וכל האנושות תשחט ותהיה מלחמת גוג ומגוג, ונערות של דם ישתפו, כהנה וכהנה וכהנה. זה מה שבדרך כלל אנשים מכירים בשם אפוקליפסה. אבל זה רק חלק, נסתרות העתיד. מה עוד מתגלות באפוקליפסה? מתגלה באפוקליפסה נסתרות של זמן עבר. למשל, ספר חנוך, חלק גדול ממנו, מוקדש לספר את הסיפור המופלא של המלאכים שנפלו על הארץ בימי ירד, ולקחו להם נשים מבנות האדם, וחטאו איתם. איזה חטאים נוראיים הם ביצעו עם בנות האדם? טוב, אתם יכולים לתאר לעצמכם, אבל יש חטא נוראי אחד שאתם לא יכולים לתאר לעצמכם, והוא שהמלאכים שירדו על הארץ גילו לבני האדם ציוויליזציה. גילו לבני האדם מדע, דעת, חוכמה, מחצבים, קוסמטיקה, כישוף, תעשייה, אסטרונומיה, מתמטיקה. המלאכים שנפלו גילו חוכמה לבני האדם, כך לפי ספר חנוך, ויש מיתולוגיה מאוד ענפה סביב העניין הזה. מה עוד מתגלה באפוקליפסה? מתגלה באפוקליפסה מסתרי הבריאה במרחב. חנוך מקבל מדריך, מלאך שלוקח אותו יד ביד, ומוליך אותו בכל מרחבי העולם. לגן עדן, לגיהנום, לקצות הארץ, לעמודי תבל, לשבעת הרקיעים, למקומם של המלאכים, למקומם של המאורות, ואפלה ופלה, לאן לוקח אוריאל המלאך את חנוך? הוא לוקח אותו לרקיע של המאורות, והוא מראה לו בדיוק רב את מקומם של המאורות בשמיים, וכיצד השמש והירח והכוכבים הולכים. בעצם מה הוא מגלה לו לחנוך? הוא מגלה לו אסטרונומיה. וכיצד מסר חנוך את הידע לתלמידיו, לבניו? תראו, שבעת המלאכים ההם הקדושים זה מלאכים, קריבוני ויסימוני אל הארץ ויאמרו אליי, הודע הכל לבנך למתושלך והראית לבניך, שנה אחת נעזובך עם בנך עד צוותך ללמד את בניך וכתבת להם, והעידות בכל בניך, ובשנה האחרת ייקחוך מקרבם. כלומר, חנוך קיבל שנה אחת, כלומר, אחרי שהוא נלקח לשמיים, ושם הוא למד את כל מה שהוא למד, וסייר היכן שסייר, נותנים לו שנה אחת לשבת עם בנו מתושלח, ולכתוב את ספר חנוך. ומכאן כולנו יודעים את כל הסודות הנפלאים שגילה חנוך. מה למשל נמצא בספר חנוך? הנה הכותרת, אנחנו מתקרבים לתחום לוח השנה. הנה הכותרת של קובץ מתוך ספר חנוך, פרקים עין ב' עד פי ב', והנה הכותרת. ספר מהלך מאורות השמיים. כל אחד ואחד, למשפחותיהם, לממשלותיהם, לזמניהם, לשמותיהם ולמקומות מולדתם ולחודשיהם, אשר הראני אוריאל המלאך הקדוש אשר איתי, והוא מנהלם, והוא הראני את כל מכתביהם כמו שהם, לכל שנות תבל, ועד העולם, עד תשלם הבריאה החדשה, אשר תעמוד לנצח. אם כן, מה ההתגלות שקיבל חנוך? אסטרונומיה. ומה המוטיבציה שלנו לקרוא את הספר הזה וללמוד אותו? תחשבו, האנשים שקיבלו את ספר חנוך כספר מקודש ולמדו אותו, בעצם מה הם למדו? הם למדו מדע, תכף נראה איזה מדע. מה המוטיבציה שלהם? מי שמאמין באפוקליפסה, יש לו צו דתי ללמוד את חוקי הטבע. יש לו צו דתי לעסוק במדע. ומבחינה זאת, כל החוקרים ששואלים את עצמם על הקונפליקט בין דת ומדע, ומתי יהודים התחילו לעסוק במדע, בספר חנוך פתאום יש אינדיקציה ראשונה לעניין הזה. יהודים שהלכו אחרי ספר חנוך, ראו את העיסוק במדע כציווי דתי. איזה מדע בדיוק היה להם?
טוב, זה לא בדיוק פיזיקה גרעינית, אבל זה מדע, תכף נראה איזה מדע היה להם. והם ראו את זה כציווי דתי. אם יש פה אנשי מדע, לא יודע, בוגרי טכניון, יש פה מישהו? מהנדסים, פיזיקאים, כן? אז דעו לכם שמבחינת המחבר, אתם עוסקים במילוי חובה דתית קדושה, ללמוד את מסתרי העולם כפי שהתגלו לחנוך. הנה, הספר הזה המוכר לנו באתיופית, התגלה בעותקים אחדים מקומרן, הנה עותק יפה בארמית מקומרן. העותק הזה הוא דווקא מהתקופה ההרודיאנית, אבל יש גם עותקים קדומים יותר. חוקרי ספר חנוך יגידו שיש הבדלים גדולים בין הארמית לאתיופית, זה נכון, ונניח לזה עכשיו. זה לא ענייננו. מה בכל זאת כתוב שם? הנה למשל קטע בארמית ממה שכתוב שם. איך הארמית שלכם? משתפרת. כן, משתפרת, כן? זאת אומרת, אני מתרגם תוך כדי שאני קורא, ובליל 25 בו מכוסה חמש שביעיות, הוא פוחת מאורו חמש שביעיות, ואז שורה 7 יוצא ויאיר בשאר הלילה ההוא שתי שביעיות וישאר באותה יממה 5.5 שביעיות ואז הוא ישקע ויבוא אל השער השני ויחסה במשך שאר היום הזה שביעית 1.5 שביעיות. זה מה שכתוב פה. מי זה הוא? על מי מדובר פה? על הירח. ברוב רובו של ספר האסטרונומיה של חנוך הוא תיאור מפורט של שלבי הירח, יום אחר יום, לאורך כל ימי החודש. אבל מה פירוש שלבי הירח? מה יש לתאר? אתה מסתכל על הירח, הוא גדל, ואז הוא פוחת. מה החידוש הגדול פה? כן? כן? החידוש הגדול פה הוא, החידוש הגדול פה הוא, שתכף תראו, שבעצם מה שמודדים כאן הוא את משך ההיראות של הירח בשמיים בשעות היום ובשעות הלילה. שמתם לב פעם לעניין הזה? הירח נראה, אם אתם תצאו ביום הירח המלא, הוא נמצא בשמיים משקיעת השמש ועד זריחתה, הוא נמצא בשמיים כל הלילה. מה קורה ביום שלאחר מכן? הירח זורח כ-40 דקות מאוחר יותר, או 3/4 שעה מאוחר יותר, ושוקע רק ביום. ואז הוא מתאחר כל יום 45 דקות בערך, וחוזר חלילה לאורך כל החודש. זה מה שה... עיקרו של ספר האסטרונומיה, זה עיקרו של מה שהוא מתאר. מה עוד הוא מתאר? הוא מתאר למשל את המדידות של אורך היום ואורך הלילה. מה היחס בין היום הארוך ביותר ליום הקצר ביותר בארץ ישראל? מה היחס ביניהם? לא כל כך משנה מה, לספר חנוך יש תשובה, היא מאוד סכמטית, תכף נראה. תראו. להריץ ההולכי לא עזיז, זה שנת שמש, זה סיפור קצת אחר, אבל זה דומה. כן, תראו, מה אני מראה? עכשיו, כל המערכת של ספר חנוך מבוססת על הטקסט הזה, ככה. ביום ההוא התמעט הלילה והיה לתשעה חלקים, היום לתשעה חלקים, ושווה הלילה ליום, והשנה היא, תסתכלו בשורה השנייה, והשנה היא בימיה לנכון, כמה? 364 יום. זאת השנה לפי ספר חנוך. 364 יום. והנה טקסט אחר מספר חנוך. תסתכלו. כן? 364 יום. בספר חנוך מקפידים מאוד להבדיל בין 4 חלקי השנה, ובתוך, בראש כל אחד מארבעת חלקי השנה, ניצב יום שמסמן את חילופי העונות, והימים הללו יוצרים יחד, כן? את השנה של 364 יום. תכף נחשוב על המספר הזה, 364 יום. אבל לפני כן אני רוצה לומר על הרקע לאסטרונומיה של ספר חנוך. ספר חנוך זה אסטרונומיה יהודית בארמית מהמאה השלישית לפני הספירה. מניין הם למדו את האסטרונומיה הזאת? איזה ידע זה משקף? האם זה ידע יהודי או שהוא דומה למה שיש במקומות אחרים? ובכן, הידע שיש בספר חנוך דומה מאוד לאסטרונומיה שנמצאת בכתב היתדות מבבל, כן? בעותק הזה מול אפין, וגם בקובץ האחר ששמו אנומה אנו אנליל. מעניין. במאה השנייה, השלישית לפני הספירה, הבבלים כבר הייתה להם אסטרונומיה הרבה יותר מתקדמת. הרבה יותר מתקדמת. אבל מה שהבבלים עדיין שמרו את הקבצים הללו בתור אסטרונומיה עממית, שימושית כזאת. ודווקא האסטרונומיה העממית השימושית הזאת היא זו שהגיעה לספר חנוך.
תורגמה לארמית והגיעה לספר חנוך. יצא, אני כתבתי על זה את הדוקטורט שלי, אז אני יכול מאוד להעריך, אבל אני ארחם עליכם קצת, כן? אבל מה עושה האסטרונומיה הבבלית הזאת? הנה למשל בדיוק היא מתארת סכמות של אורך השנה ושל אורך הימים בשנה לפי העונות השנה. לפי הסכמה הזאת, היחס בין היום הארוך ביותר ליום הקצר ביותר הוא פי שניים. האם זה מציאותי? ממש לא. זה אולי מציאותי בקופנהגן. או כן, בסנט פטרסבורג, זה בערך היחס בין אורך היום והלילה. זה ודאי לא היחס בקומרן, זה גם לא היחס בבבל, אבל זה היחס הסכמטי שהיה מקובל, וזה היחס שנמסר בספר חנוך. למה? כי הם רגילים לעבוד בסכמות האלה. תזכרו כי הסכמות האלה זה דבר חשוב. מה עוד מתאר ספר חנוך? ספר חנוך מתאר את מקומות הזריחה של השמש על גבי האופק, והוא מחלק את האופק לשישה שערים, והשמש זורחת כל פעם משער אחר, והוא בדיוק מתאר איזה שער לאורך ימי השנה זורחת השמש על האופק. אתם יודעים שהשמש לא תמיד זורחת ישר במזרח. ליד האקווינוקס, באביב, היא זורחת ישר במזרח. אבל אחר כך היא מתקדמת, זורחת יותר צפונה ויותר דרומה לפי עונות השנה, וספר חנוך מתאר את זה בצורה סכמטית וקצת ילדותית, אבל אפשר לומר גם די מדויקת. כן, והנה תיאור מהלך השמש והירח על האופק, והנה התיאור של כיצד הירח נראה בשמיים כך ככה, כפי שתיארתי לכם את כל העניין הזה של מהלך הירח. מה חשוב לי לומר על ספר חנוך? חשוב לי לומר משהו על השנה בספר חנוך. השנה בספר חנוך, בעצם המספר הזה 364, וכל ספר המאורות הזה, ספר האסטרונומיה, זה לא לוח שנה. זה לא לוח שנה. אין בחנוך חגים, אין בחנוך מקדש, אין בחנוך לוח שנה שאנשים נוהגים לפיו. מה נותן לנו, מה מתאר ספר חנוך? הוא מתאר ספר מדע. המספר הזה, 364, זה שנה מדעית. השנה המדעית הזאת היא לא שנה שמשית, והיא לא שנה ירחית, והיא לא שנה של הכוכבים, היא שנה של כולם ביחד. כל מאורות השמיים מתנהגים בהרמוניה מושלמת לפי השנה של 364 יום. ככה זה בספר חנוך. זה עוד לא, זה ספר גולמי, הוא בארמית, הוא עוד לא נכנס למחזור החיים היהודי, עוד לא הלבישו עליו לוח שנה, אין פה חגים ואין פה מקדש ואין פה כהנים ואין פה לולב ואין פה פסח. זה מסמך מדעי. האם ספר חנוך נותן לוח שנה של 364 יום? לדעתי, התשובה היא לא. הוא נותן שנה של 364, אבל זה לא לוח שנה שאנשים מתנהגים לפיו. האם ספר חנוך נותן שנה שמשית או ירחית? התשובה היא לא זה ולא זה. הוא נותן שנה סכמטית שמתאימה להכל. כך ספר חנוך. עכשיו נתקדם. כמה התקדמנו? קשה להגיד, אבל בערך 100 שנה. ספר היובלים הוא ספר יהודי מימי בית שני, מהמאה השנייה לפני הספירה. מתי במאה השנייה? לא יודע, יש על זה מלחמות רבות. הנה מה שכותב ספר היובלים, מה שנאמר לנוח אחרי היציאה מן המבול. תראו, ויהי כל ימי המצווה, נפלא, 52 שבתות ימים, וכולם שנה תמימה. כמה זה? 52 שבתות ימים? כמה זה 52 כפול 7? 364. ככה נחרט והוקם בלוחות השמיים, ולא יעבור שנה משנה לשנה, ואתה צו את בני ישראל, ושמרו את השנים כמספר הזה. 364 ימים יהיו שנה תמימה, לא ישחיתו את מועדם מימיה ומחגיה, כי הכל יבוא אליהם לפי עדותם, ולא יאבדו ולא ישחיתו חג. אני מדלג לשורה, לפסוק למד וב, והיו אשר יביטו אל הירח, והוא, הירח, ישחית את הזמנים, ויקדם משנה לשנה 10 ימים. על כן תבון עליהם שנים, אשר בהם ישחיתו ויעשו יום העדות לבוז, ויום תומעה לחג, ובלבלו כל ימי קודש בתמאים, ויום תומעה ביום קודש, כי ישחיתו הירחים והשבתות. פה פתאום יש דיבור אחר על לוח השנה. הוא מאמץ את אותו מספר של 364 יום, אבל בונה עליו בניין אחר. מה חשוב לי לומר על הבניין הזה בספר היובלים? ראשית כל, מדובר בלוח שנה.
יש חגים, יש שבתות, יש יובלים, יש אנשים שנוהגים לפיו. פה זה לוח שנה שאנשים מתנהגים לפיו. לוח שנה יהודי של 364 יום. מה מגדיר את השנה לפי ספר היובלים? טוב, ספר היובלים מתנגד מאוד לירח, פסוק למדבב. ספר היובלים יחיד במינו בזה שהוא מתנגד נורא לירח. אין לו אח ורע בזה. בקומרן לא מתנגדים לירח כפי שנראה, בחנוך לא התנגדו לירח. ספר היובלים מתנגד נורא לירח. למה דווקא הוא? לא יודע, אבל זה העובדה. כן? מה עוד יש לי לומר? הוא מגדיר את השנה, תסתכלו בפסוק למד, הוא מגדיר את השנה לפי מספר של 52 שבועות. בעצם, יותר משהשנה נקבעת לפי מהלך השמש בשער הזה, בשער הזה, אין אסטרונומיה בספר היובלים. מה מגדיר את השנה? 52 שבועות. למה הוא אוחז במנגנון הזה של שבועות? משום שזה מנגנון יהודי, כהני, עתיק ומקודש. הזמן, אומר לנו ספר היובלים, איננו מין משהו שרירותי שמתרחש בטבע, שאתה צריך לצפות בשמש כדי לגלות אותו. מה מגדיר את הזמן לפי ספר היובלים? המספר המקודש של השבתות. ומה מגדיר את סדר הטבע? השבתות. כמו בבראשית פרק א', זה ספר היובלים. תעזבו אותי מכל התצפיות שלכם. מה חטאם של אותם אנשים בפסוק למדבב? חטאם של האנשים בפסוק למדבב הוא לאו דווקא שהם מסתכלים בירח. מה חטאם? חטאם הוא שהם בכלל מסתכלים. כי אני, אומר ספר היובלים, הזמן שלי נקבע לא לפי תצפיות. הזמן שלי נקבע לפי הזמן האלוהי המקודש, המוכתב מלמעלה. עד רבה, מי שצופה בכוכבים או בירח כדי לקבוע את הזמן, הוא מזלזל בזמן. מה אומרים האנשים שמחזיקים בלוח ירח? מה הם אומרים? הם אומרים, בני אדם צריכים לצפות בירח ולקבוע את הזמן. נראה לכם? נראה לכם שהזמן ניתן בידי אדם? הזמן זה דבר אלוהי, מקודש. כך אומר ספר היובלים. ומה עוד עושה ספר היובלים? ספר היובלים מתייחס ללוח השנה, לראשונה בהיסטוריה היהודית, מתייחס ללוח השנה כסממן של זהות לאומית. עד ספר היובלים, ליהודים היה נוח להשתמש בלוח השנה של האימפריה שבתחתה הם חיו. זה עניין להרצאה אחרת, והזדמנות נדבר על זה אולי פעם. היהודים תמיד נהגו לפי הלוח של הבבלים, הפרסים, הסילבקים, וספר היובלים לראשונה אומר, לנו היהודים יש לוח שנה אחר שמבוסס על שבתות. הנה מסמך מקומרן שיש בו לוח שנה דומה מאוד לספר היובלים, אותה מגילת תהילים שראיתם. ויהי דוד בן ישי חכם, ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3,600, ושיר לשורר לפני המזבח, על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל ימי השנה, כמה? 64,300. אם כן, זה לוח שנה דומה מאוד לספר היובלים, המופיע פה במגילת תהילים מקומרן. בקומרן, בין המגילות ממערה 4, התגלו כ-20 מגילות שיש בהם לוח שנה. מסוגים שונים. כל מיני דרכים שונות לחתוך את לוח השנה ולתאר אותו. אותו לוח שנה של 364 יום, ומה מאפיין את לוח השנה הזה? יש דברים שנורא בולטים שמאפיינים את לוח השנה הזה. יש פה מין תיאור מתמטי. הרבה מזה נובע מהעובדה שבשנה יש בדיוק 52 שבועות. ואם יש בדיוק 52 שבועות, מה זה אומר? זה אומר שהשנה אחוזה בימי השבוע. וכל תאריך ייפול תמיד באותו יום בשבוע. נכון? ראש השנה יחול תמיד לעולם ביום רביעי. למה ראש השנה יחול ביום רביעי? כי ביום רביעי נבראו המאורות. אתם זוכרים את ספר בראשית? השמש והירח נבראו ביום רביעי, ולכן ראש השנה יחול תמיד ביום רביעי. ויום הכיפורים יחול תמיד ביום שישי, והפסח יחול תמיד ביום רביעי, כלומר, הפסח בשלישי והמצות ברביעי, וחג השבועות תמיד ביום רביעי וכו' וכו'. וזה, חבריי, דבר נפלא. זה חוסך לנו המון צרות. למה? כן? מה קורה, תחשבו, אצל מי שמחזיק בלוח שנה של ירח, לוח שנה שאין בו 364, אלא מספר הימים בשנה שונה, מה קורה? בעצם אין לדעת באיזה יום בשבוע יחול הפסח. ומה קורה אם הפסח חל בשבת? האם מותר לשחוט את הפסח בשבת?
הוא אסור לשחוט את הפסח בשבת. חזל בתלמודים מתווכחים על זה עד לב השמיים. ומבחינת העדה, זה קבוע, זה ממש נוח. ועוד דבר טוב יוצא מזה. אף אחד מן החגים איננו חל בשבת. וזה ממש מצוין, כי לפי ההלכה של העדה, בשבת אסור להקריב קורבנות, אלא רק את קורבנות השבת. ולכן, אם יחול הפסח בשבת, אז אנחנו בבעיה. לכן החג הזה הוא מצוין, כן, הלוח שנה הזה הוא מצוין. הלוח שנה הזה יש לו הרמוניה מספרית נפלאה. הוא בדיוק מתחלק ל-4, הוא בדיוק מתחלק ל-52, בדיוק בכל עונה יש 13 שבועות, ובכל עונה יש 91 יום, ויש בדיוק, כן, החלוקה הזאת של החודשים והיום הנוסף בסופם, הרמוניה מספרית מושלמת. האם השנה הזאת היא שנת שמש? סליחה. מה אורכה של שנת השמש, עובדתית בשמיים? 365.24 משהו. נניח 365.25. האם שנת השמש היא 365.25? האם זו שנת שמש? לא. עכשיו שואל פה הבן אדם מכובד פה מקדימה, הוא שואל איך זה יסתדר להם עם המציאות? טוב, תניחו רגע למציאות. מי אמר שהמציאות זה כל כך חשוב? תכף, אני אגב על השאלה הזו. אני לא חושב שהמציאות כל כך הטרידה אותם. אמרתי לכם, מה הטריד אותם בלוח השנה הזה? הסכמה וההרמוניה המספרית זה הרבה יותר חשוב מהמציאות. הרבה יותר חשוב. הנה, למשל, לוח שנה, כן, פריט מהנמגילה הזאת, שנותן את מועדי השנה בתוך מחזור של שנים. בשלב מסוים, בני העדה וקומרן חישבו, הלבישו פנימה בתוך מחזור לוח השנה, הלבישו פנימה גם 24 משמרות הכהנים. 24 משמרות הכהנים המשרתים במקדש, והיה, כן, אם משרתים במקדש, אז צריך להיות מחזור מסודר שהם משרתים בו. עכשיו, תקחו בחשבון, יש לנו 52 שבועות בשנה, יש לנו 24 משמרות, איך אנחנו מחברים את הדבר הזה? יוצרים מחזור של 6 שנים, אין בעיה, אפשר לחשבן את הכל פנימה. יש פה מתמטיקאים, כן? הם מאוד אהבו את האריתמטיקה הפשוטה הזאת, חישבו פנימה את ה-24 משמרות הכהנים, יצרו מחזור של 6 שנים, והנה תיאור של מועדי השנה, השלישית, וכל אחד מן המועדים, איזה משמר משרת בו. למשל, ביום השלישי במשמר אביה, יחול הפסח, וביום הראשון בשכניה, יחול הנף העומר, וכו' וכו'. אז משמרות הכהנים התחשבנו פנימה לתוך לוח השנה. ומה עוד יש פה? הנה למשל, זה לוח משוחזר שאני יצרתי, אבל חלקים ממנו מתועדים במגילות, ובו בדיוק כל המאסטר כזה של כל מחזור השש שנים, עם כל משמרות הכהנים, תחשבו על הסיבוכיות שזה נותן, היה לה מין אובססיה כזאת, להכניס פנימה עוד ועוד גורמים בתוך המכפלות הגדולות האלה. ואז הכניסו פנימה עוד גורם. עוד גורם, מה הגורם הנוסף שנכנס? שלבי הירח. שני שלבי ירח בכל חודש, שמתחשבנים פנימה בתוך המחזור. הנה, למשל, אחד מהם אתם רואים בשורה התחתונה, באמצע השורה, דוק. אתם רואים אותו? דוקו, דוקה, כן, דוק. זה איזשהו אחד משלבי הירח בכל חודש, וגם זה מתחשבן פנימה בתוך החשבון. מכאן ראיה אגב. האם בני העדה הזאת התנגדו ללוח הירח? התשובה היא ודאי שלא. תראו, הם מחשבנים את לוח הירח בתוך הלוח שלהם. אמנם זה ירח סכמטי, אבל זה ירח. הם לא התנגדו לירח. זה לא לוח שמשי, וזה לא לוח אנטי-ירחי. מה מאפיין את הלוח הזה יותר מכל? זה לוח שביעוני. זה לוח שמעניין אותו ההרמוניה המספרית של ספירת השבועות, וכל מיני גורמים אחרים שנכנסים פנימה. זה מה שמאפיין את לוח השנה של קומרן. והנה עוד מגילה נוספת, שמחשבנת פנימה בתוך המחזור, עוד פקטור מתמטי אחר. מה עוד לא הצלחנו להכניס פנימה? את שנות השמיטה והיובל. עכשיו למתמטיקאים זה מסובך, כי אם יש לכם מחזור שמבוסס כולו על 364, כן, ושבועות, אז צריך להכניס פה גם 7 שנים. היה להם מחזור של 6 שנים. עכשיו יש מחזור של 7 שנים ושל 49 שנים. מה עושים? כותבים מגילה שיוצרת מחזור לוח שנה של 294 ימים, ומחשבנת פנימה את הכל הכל, היובלים והשמיטות ומשמרות הכהנים ומועדי הירח ומועדי השנה, הכל נכנס פנימה, וזה השחזור שלי של המגילה הזאת.
כן? רק של האוטליין שלה, כן? כיצד אפשר להכניס פנימה, בעצם מה שעניין אותם זה ההרמוניה. כל גורם שאתה יכול להעלות בדעתך של מניעת זמן, הכל אצליח להכניס בתוך לוח השנה הזה של 364 יום, והמספר 364 הוא נענה לאתגר. משום שהוא מספר כל כך נוח, אז הוא מאפשר את המניפולציות האלה. זו אופייה של השנה, וחוקרים שבודקים לוחות שנה עתיקים יכולים לומר לכם שלעניין הזה, למוטיבציה המתמטית הזאת, אין לזה אח ורע באף לוח שנה עתיק. זה באמת מאפיין את החבורה המעניינת הזאת מקומרן. למה דווקא הם? אני יכול להסביר, אבל זה מורכב. עכשיו שאלות גדולות. אמרנו ש-364 איננו מתאים, זה לא שנת שמש אמיתית, נכון? עונות השנה לפי 200 נוהגות, לפי 365.24. מה זה אומר? שאם אני נהג לפי השנה של 364 יום, אז בכל שנה יש לי יום ורבע הפרש. מה קורה אחרי 10 שנים? יש לי 12 יום, כן? ומה קורה אחרי 20 שנה? ומה קורה אחרי 30 שנה ואחרי 100 שנה? אחרי 100 שנה אני אחגוג את הפסח באמצע החורף. האם בני העדה תקנו את הלוח שלהם? מצד בן העדה הזאת, להציר על מנגנון סדיר של עיבור השנה, זה יהיה כפירה בעיקר. הרי על מה מבוססת כל השיטה? כל השיטה מבוססת על זה שסדר הזמנים הוא אלוהי, והוא מבוסס על מספרים מקודשים, ואין לשכן אותו כי הוא בא מהשמיים. אם ככה, האם אני יכול להודות שלוח השנה האלוהי שלי משובש? אני צריך לדאוג למציאות? שהמציאות תסתדר, אני צריך לדאוג למספרים המקודשים. הנה למשל, משהו שכתוב בספר חנוך שיכול לתת לכם תשובה טובה. תראו מה כתוב בספר חנוך, פרק פי, פסוק ב'. בימי החוטאים תקצרנה השנים, וזרעם באדמותיהם ובשדותיהם יאחר, וכל דבר על הארץ ישונה, ופרי האדמה יהיה אפיל ולא יגדל בזמנו, פרי העץ יקלה ביתו, והירח ישנה זמנו, והכוכבים ישנו זמנם. כלומר, אתה מטריד אותי ואומר לי שהלוח שנה שלי לא מתאים למציאות. למה הוא לא מתאים למציאות? כי המציאות משובשת. לוח השנה שלי נפלא. המציאות משובשת. כן? ולכן אין צורך בעיבור השנה, כי אז אתה תודה שלוח השנה איננו פועל. האם הם תקנו אד הוק? אני חושב שאולי הם כן תקנו אד הוק פה ושם, כשהם גילו את הקלות. אבל בעצם המציאות לא צריכה כל כך להפריע. עוד שאלה. מה המוצאה של השנה הזאת של 364 יום? האם הייתה שנה כזו לפני קומרן, לפני ספר היובלים, לפני חנוך? אתם אולי שמעתם שיש דעות שסוברות שהשנה של 364 יום היא השנה היהודית הקדומה, והיא זו שנהגה במקדש בירושלים בימי בית ראשון, והיא זו שנהגה במקדש בירושלים בראשית ימי בית שני, והיא... ובכן חברים, לא. התשובה היא לא. הלוח של 364 יום מתועד לראשונה בספר חנוך, וגם שם זה לא בדיוק לוח שנה כפי שהסברתי. הוא פותח בחוגי ספר היובלים ועדת היחד, ואין לו שורשים קדומים יותר. במוצאו הוא לוח סכמטי, שנובע מן האסטרונומיה הבבלית, כמו שתיארתי. ומשם הוא נולד, בשלב מסוים יהודים התלבשו עליו והחליטו שהם מכניסים אותו במסגרת שביעונית, וזה נכנס היטב באמונות ודעות של ימי בית שני. לדעתי, לעניות דעתי, לא ראיתי ראייה משכנעת אחת שספר השנה הזאת נהגה בימי בית ראשון או בימי עזרא ונחמיה. מדובר בחשבון חדש שהומצא בימי בית שני על ידי כתות כהניות. זאת דעתי. כתות כהניות וביניהם היחד, כן? אף אחד לא מתווכח, אז אני אמשיך. החפץ הנחמד הזה התגלה בקומרן. הוא התגלה כמובן בלי המקל הזה, הצ'ופצ'יק במרכזו. זה לוח דיסק מאבן, שסביבו יש שנתות. וזה נורא מעניין ונורא מסקרן הדבר הזה. אז מה עושים איתו? מה זה הדבר הזה? היו אנשים שסברו שזה מאפרה. בצחוק. אבל נסתכל, היה מי שסבר שהדבר הזה הוא לוח שנה. שאם שמים גנומון כזה מקל באמצעו, אז אפשר לעשות איתו כל מיני מדידות.
ישבתי על הדבר הזה וחקרתי אותו לעומקו, והלכתי להיכל הספר ובדקתי את הדבר המקורי, ועשינו את כל החישובים. ולצערי הרב, גם אני לא יכול להבין איך הדבר הזה מתפקד כלוח שנה, כשעון שמש. ועוד אני אומר לכם, אין לדבר הזה אח ורע בעולם העתיק, שעון שמש כזה, והוא לא שימושי כשעון שמש. ויותר מזה אני אגיד לכם, מי שהיה רצה שעון שמש בקומרן, ביהודה של המאה הראשונה לפני הספירה, היה הולך לשוק וקונה שעון שמש קטנצ'יק בשקל וחצי, ואחד קטן כזה נמצא במוזיאון הכט, שניים כאלה. שעון שמש מירושלים של ימי בית שני נמצא במוזיאון הכט, ועוד שבר של שעון שמש גדול יותר גם כן במוזיאון הכט. אז הדבר הזה נותר חידה בעיניי, אני לא חושב שהוא שעון שמש, ואם הוא שעון שמש, אז מדובר פה במין אקספרימנט שאני לא יודע להסביר אותו. יכול להיות שהיה זה מישהו שהיה גאון יוצא דופן בדורו, אבל גם אין עדות לשעון, לאקספרימנט של האיש הזה, באף אחד מן הטקסטים בקומרן. מחשבון. כמו סרגל חישוב של פעם, נכון? יכול להיות. אגב, גם זה מישהו כבר טען גם את זה. אתם יכולים לתאר לעצמכם שהלבישו, אתם רואים את השקע, את שני העיגולים הפנימיים, שהם עמוקים יותר, בתוכם התלבש מין מחוג. כן? התלבש מין מחוג, שהעיגולים הפנימיים זה היה השיניים שלו, והמחוג הסתובב על הדבר הזה. יכול להיות שזה היה סרגל, איך קורא לזה? סרגל לוגריתמים. כן? לא יודע. לי אין תשובה סופית, אני יכול לומר לכם כשעון שמש אני לא השתכנעתי. הלאה. עכשיו התגלית המפורסמת. בין המגילות בקומרן התגלו מגילות, כ-10 מגילות הכתובות בכתב צופן, כתב סתרים. למה הם כתבו בצופן? סיפור ארוך. זה היה חלק מן הדרך שלהם לבסס את ההיררכיה בעדה. להראות שיש בעדה מי אנשים חשובים יותר ומוסמכים לראות ידע מסוג אחד ושאחרים אינם יודעים. המגילות הללו התגלו ופוענחו לאט לאט עם השנים, ונותרו מגילות אחדות שלא הצליחו לפענח אותם, או שהצליחו לפענח אותם רק בחלקם. למה לא הצליחו? כי הן מקוטעות מאוד, וכי מי רוצה להתעסק עם הכתב סתרים הזה, וזה סתם כאב ראש. אז הם שכבו 50 שנה, והייתה התקדמות, אבל לא, באמת, הייתה התקדמות חלקה, לפעמים התקדמות משמעותית, אבל לא עד הסוף. ואז גייסתי לעניין הזה פוסט-דוקטורנטית מוכשרת בצוות פה בחיפה, דוקטור אשבל רצון, גם משה דינגוט הצטרף לא למגילה הזאת, אלא למגילות אחרות, ועוד אחרים. לקחנו 60 קטעים, שחלקם מורכבו, אבל רובם היו מפוזרים, וכיוון שאשבל עוסקת בפאזלים, כתחביב, יחד עם בנותיה, ישבנו, עשינו פאזלים, והצלחנו להרכיב מתוך הדבר הזה לוח שנה של כ-50 ומשהו פרגמנטים, או חדים עוד לא הצלחנו להרכיב, אבל אולי עוד נצליח. וזה מאוד מעניין, משום שזה מגילה אחת האחרונות שעוד לא פוענחו, שעוד אין להם מהדורה מסודרת. אז מה יש במגילות הללו? כן, מה יש במגילה הזאת? הנה, תצלומי תקריב של קטעים מן המגילה הזאת. בעצם יש פה מגילה ש... דומים לה, כלומר רשימת לוח שנה, שרשימות דומות לה התגלו בקומרן, כמו שהראיתי לכם, רק פה יש וריאציה קטנה, ועוד כל מיני הערות שאין במגילות אחרות. למשל, במגילה הזאת מצאנו איזה גלוסה קטנה שכתובה כאן בצד, ננסה להצביע, איפה העכבר שלי? כאן, כן? אתם רואים שפה, כאן, יש טקסט שכתוב בגיליון, באופן אופקי ולא אנכי, אנכי ולא אופקי. כן, פה יש תוספת שהוא התחיל לכתוב, כתב אותה בצורה אופקי, ונגמר לו המקום, אז הוא קצת עשה תבנית של 90 מעלות, וכתב כאן, מתחת לעמוד, והפוך, כן, מלמעלה למטה. זה באמת שעשוע יפה לחובבי פאזלים. בהערה הקטנה הזאת, הוא הוסיף מידע הלכתי מעניין על מועד שנקרא חג קורבן העצים. חג קורבן העצים נזכר במקומות אחרים בקומרן, והוא חג שהיו מציינים אותו 6 ימים בשנה של הקרבת עצים למזבח. אז הנה פרט קטן ומעניין שמצאנו בתוך המגילה המסקרנת הזו, וכשדובר אוניברסיטת חיפה הוציא אותה לעיתונים, אז זה תפס כמו אש בשדה קוצים ועורר עניין רב בציבור. ועכשיו תראו את המגילה הבאה. כן? אז יש מגילה אחת שעוד לא פורסמה. כלומר, גם היא כמו הקודמת,
זאת אומרת, פרסמו אותה בתעתיקים ראשוניים, אבל אין מהדורה מלאה של המגילה הזאת, ואין פירוש מלא למגילה הזאת. גם היא כתובה בכתב סתרים, גם היא לוח שנה, היא פחות לוח, אפשר לומר שהיא דומה יותר לספר חנוך, מאשר ללוחות משמרות הכהנים מקומרן, וגם פה יש שלבי הירח, קצת פרימיטיבי, אבל יש פה ניסיון לייסד את המחזור של השלוש שנים שמופיע במגילות אחרות. אז הניסיון הזה נכתב דווקא במגילה הזאת, על קטעי קלף מאוד גבוהים, זו הייתה מגילה יקרה מאוד, מאוד יוקרתית, שהשקיעו בה הרבה כסף לאקספרימנט הזה. זה נורא מעניין שבמגילה הזאת הרבה מאוד מן התאריכים מתוקנים. תראו למשל כאן, אתם רואים שכתובה פה מילה, בית, שין, למד, וו, שין, היי, בשלושה, אבל מעל השלושה, יש פה, אתם רואים את הקווים הללו? כאן? זה תיקון, כן, מישהו תיקן את התאריך, כתב ארבעה. כלומר, אחרי שכתבו את המגילה, מסתבר שכל התאריכים שגויים, ומישהו תיקן ועבר לכולם אחד אחד. זו מגילה נורא מסובכת, נורא מורכבת, ואנחנו מחפשים פתרונות כדי לפתור את המגילה הזאת. אם כן, מה עוד הבאתי? זהו. מה שרציתי לומר הוא שנחשפנו, כן, נחשפנו למסורת באמת יוצאת דופן של שנה בת 364 יום, שהיא מתועדת במגוון די גדול של מקורות, שכולם מקורות כיתתיים. חנוך, כיתתי בצורה כזו או אחרת, ספר היובלים, המגילות מקומרן. למסורת הזו אין המשך אחרי המגילות מקומרן. חז"ל, בדבריהם אפשר לראות שהם עדיין מתווכחים עם אנשים שמחזיקים בדעה דומה. מה מאפיין את מסורת לוח השנה הזו? זו לא שנת שמש. זו שנה סכמטית, שנה שמאפיינת אותה הרמוניה מספרית, ושנה שהדבר שמאפיין אותה יותר מכל הוא הניסיון לכלול בתוך ההרמוניה המספרית הזו עוד ועוד פקטורים, עוד ועוד גורמים שקשורים במניעת זמן. והקו המנחה הוא שמניעת זמן, חס וחלילה שמישהו ייקח את מניעת הזמן וייתן אותה בידי אדם. חס וחלילה. מניעת הזמן היא דבר שנקבע בשמיים, הזמן הוא מקודש, הוא בנוי לפי מספרים אלוהיים, כן? ומה ההפך הגמור מהתפיסה הזאת? ההפך הגמור מהתפיסה הזאת היא התפיסה של חז"ל, שאומרים שהאדם צריך לצפות בירח בכל שבוע, בכל חודש, ואז לקדש את החודש לפי תצפית. זה בדיוק ההפך הגמור מן המסורת הזאת של 364 יום בשנה. אני מודה לכם, ואם יש לכם שאלות, אז אני אשמח. זה צופן מאוד פשוט, זה צופן שבעצם לכל אות, צופן החלפה, לכל אות באלף בית יש צורה אלטרנטיבית, אחת. אז הם המציאו צורה לכל אחת מן האותיות. מאיפה נובעות הצורות הללו? איזה מין צורות אלה? כן, מאיפה זה לקח? זה קצת מסובך, אבל זה מין, חלקן זה אותיות מהאלף בית העתיק, העברי העתיק, אבל גם אותם עשו להם מודיפיקציות קטנות, שינו, החליפו, כן, הזיזו קו אחד, הרחיבו, הוסיפו קווים. זה צופן די פשוט, אבל צופן, כי צריך להכיר את ההחלפה, איך נראית ב', איך נראית ג', זה הצופן. למה? זה באמת נורא מעניין, כי מה שעוד מעניין הוא שיש נניח עשר מגילות, כעשר מגילות בכתב סתרים, אבל חלק מן המגילות האלה מוכרות לנו גם בעותקים אחרים שאינם מוצפנים. למשל, יש מגילה שיש בה סרך העדה, זאת אומרת, זה עותק ספר כיתתי אחר המוכר מעותק בכתב מרובע, כתב רגיל. אז אם זה כבר מוכר ממקום אחר, אז למה להצפין? וגם המגילות, ישבנו, פענחנו את המגילות, אמרנו, מה הסוד הגדול? אם מישהו יצפין אותם, בטח יש פה איזה סוד אדיר ונורא. מסתרע היקום, זהותו של המשיח, אוצרות, מי יודע איזה אוצרות מסתתרות שמה? והאמת היא שהמגילות בכתב סתרים, אין בהם שום סוד מסמר שיער. אלא כאלה לוחות, לוחות שנה, כל מיני כאלה דברים. למה בכל זאת? כפי שאמרתי ורמזתי ואני אגיד שוב,
המגילות, כל המצאה, המנגנון הזה של כתב צופן, נועד בעצם כדי לתת, לחזק את המימד ההיררכי שבעדה. העדה הייתה בנויה בצורה מאוד מעמיקה על היררכיה. כל אחד ידע את דרגתו ויש דרגה, ועמד לפי הסדר, וכל שנה מחדש דרגו אותם מחדש לפי הישגיהם במהלך השנה, ובראש ההיררכיה ניצב המשכיל, ונניח כמה אנשים שקרובים לו, ולמשכיל היה ידע אזוטרי שהוא נחשף אליו. וזה סממן של פרסטיג'ה. זה כך, כך צריך להבין את העניין הזה של כתב הסתרים, וצריך לומר שזה מוכר מדתות אחרות בעולם העתיק. גם בהן הצופן הזה הוא לא באמת הסתרה, אלא הוא נועד לתת פרסטיג'ה לכותב, לתת פרסטיג'ה לכתוב. יש מסמכים מגיים ממצרים הרומית שכתובים בצופן, אבל בהמשך מיד בעמוד הבא של המגילה כתוב המפתח איך פותרים את הצופן. זאת אומרת, זה לא באמת צופן, זה רק נועד לתת נופך יוקרתי יותר לכותב ולכתוב. אז ככה, המגילות, יש כ-10 מגילות שכתובות באותו צופן שאנחנו מכנים אותו קריפטיק A. והוא פוענח, לא על ידי, על ידי אחד החוקרים בשנות ה-50, שישב והקדיש לזה כמה לילות ופתר את העניין. יוסף מיליק, שהיה באמת גאון. יש עוד כתב סתרים אחד שהתגלו בו בסך הכל 5-10 פרגמנטים מאוד קטנים, כלומר בסך הכל הייתי אומר כ-30 סימנים, ואותו עדיין לא פיינחו. אז אם יש פה בציבור חובבי צפנים, בבקשה, אני אשמח לתת לכם, תתמודדו עם זה, זה מאוד מעניין. השבוע, השנה התחילה באביב. השנה הישראלית, העברית העתיקה, גם במקרא, השנה התחילה באביב. טוב, טוב, הסתבכתי. אבל לפחות בחלק ממקורות התורה, השנה התחילה באביב. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם בחודשי השנה, כן, זה לקראת האביב, זה כן, פרשת השבוע. כן, פרשת החודש, עוד מעט. כן, השנה התחילה באביב, השנה הזו התחילה באביב, בשנה הזו נוקטים בשיטה המקראית לשמות החודשים. השיטה המקראית, כלומר, החודשים ממוספרים, החודש הראשון, החודש השני, החודש השלישי, השיטה הזאת איננה מכירה את שמות החודשים, חשוון, תשרי, כסלב, אלה שמות בבליים, שאומצו על ידי יהודים במהלך ימי בית שני, ואיכשהו הצליחו להשתרבב למקרא פה ושם, אבל זה נוקט לפי השיטה הכהנית, נניח במקרא, שקוראים לזה החודש הראשון, השני, השלישי וכו'. בשנה 12 חודשים, והסדר שהוא, כיוון שבכל רבעון יש 91 יום, כן? תעשו את החשבון, בכל רבעון 91 יום, אז בכל רבעון בעצם יש חודשים של 30, 30, 31. כן? החודש האחרון בכל עונה הוא חודש עם 31 יום, ובסופו, כן, היום ה-31 הוא יום התקופה, יום המעבר מעונה לעונה, ויש לו חשיבות מיוחדת בלוח השנה הזה. תחשבו, חודשים של 30, 30, 31, זה לא חודשי ירח, זה חודשים סכמטיים, כן? כך, בעצם כל השיטה הזאת היא שיטה סכמטית. אתם מכירים עוד לוח סכמטי, נכון? הלוח, מה שאנחנו קוראים היום, הלוח הכללי. אבל הוא לוח שעבר התאמה כדי להתאים לשנת השמש האמיתית. הרי מה קורה בלוח היוליאני, הגרגוריאני שלנו? כמה ימים יש בשנה? לא שלנו, הלוח הכללי, הלוח הלועזי שאנחנו משתמשים בו, כן? יש 365, ופעם ב4 שנים יש יום נוסף כדי להגיע 336, ופעם ב100 שנה היום הנוסף איננו, התאמה כדי להתאים את זה לשמש. בדיוק זה חסר בלוח של קומרן, שהוא תמיד 364, תמיד. כן.
כן, זה באמת שאלה טובה, ושאלנו, שאלתי אותה, ועניתי מה דעתי. ודעתי היא שהמציאות לא כל כך הטרידה אותה. אתה גדלת באתוס מדעי. אני מניח, לא יודע, למדת משהו, עשית בגרות במתמטיקה. אז אותך נורא מטריד שיש מציאות בשמיים. כן? אבל הם יותר עניין אותם ההרמוניה המספרית מאשר המציאות. ואם תשאל איך זה יכול להיות שאני חוגג את פסח בחורף, נתתי לך תשובה מחנוך פרק פי. מי משובש? החשבון שלי משובש או המציאות? המציאות משובשת. עדיין אני חושב שיכול להיות שהם ככה אד הוק הכניסו תיקונים פה ושם כדי להתאים, כשראו שזה באמת פער בלתי אפשרי. אבל ההרמוניה המספרית חשובה יותר. למיטב שיפוטי כהיסטוריון של לוח השנה, אני דעתי, אני יכול לומר, וגם יש לי ראיות, שבעצם הפוליטאה היהודית, זאת אומרת היהודים, נהגו גם בימי המקרא וגם בימי בית שני, וגם המקדש בירושלים בימי בית שני, נהג לפי לוח ירח. לוח הירח הזה הוא לא המצאה של חזל, של המשנה, מסכת ראש השנה. זה לוח ירח שנהג אצל הבבלים באלף השלישי לפני הספירה. והמשיך והתקדם. אז באיזשהו שלב למציאו את השיטה של לעבר את השנה, וזה מן לוח שנה שנהג אצל הבבלים, ואצל הפיניקים, ובממלכות הסוריות, ואפילו במצרים היה לוח שנה ירחי, וגם היהודים התנהגו לפי לוח השנה הירחי הזה, ואין פה שום המצאה יהודית. ובעצם הם לא עשו מזה סיפור גדול, זה עניין טכני לוח השנה, ואפשר לנהוג לפי לוח השנה הירחי, כמו כולם. מתי התעורר לראשונה העניין של היהודים יש לוח שנה אחר? התעורר בשני מקומות. קודם כל התעורר במקום כמו ספר היובלים, שפתאום ספר היובלים מציג לוח שנה של 364 ימים, ואז הוא אומר, אנחנו נבדלים מן הגויים. אבל מבחינה היסטורית יש עוד נקודה מעניינת שבה הסיפור הזה התעורר. מתי התעורר לראשונה הקונפליקט? יהודים שחיו במצרים בתקופה ההלניסטית, או בכלל במצרים. איזה לוח שנה נהג במצרים? היה לוח שנה של 365 יום. זה סיפור ארוך, כן? ואז יהודים שנהגו עד כה לפי הירח, פתאום חיים במצרים התלמית ואומרים, אנחנו פה בבעיה. אז התעורר הקונפליקט לראשונה, ואז התחילו בעיות. בכלל, יש איזה היסטוריון צעיר ומוכשר מאוד מהרווארד, ששמו פול קוסמין, שכתב ספר יפהפה, יצא לאור לפני שנתיים, והוא מראה כיצד כל העולם העתיק, סביב המאה השנייה לפני הספירה, פתאום התחיל לעסוק בסוגיות של זמן כמגדירים זהות. לוח שנה התחיל להגדיר זהות בכל העולם העתיק, גם בממלכות הסלבקיות, כן? וגם בבבל ובמצרים וכו'. פתאום במאה השנייה, השלישית אולי, פתאום העניין הזה צץ, והיהודים הם חלק מן הסיפור הגדול הזה שמתרחש בכל העולם העתיק. כן. תראה, זו שאלה ממש טובה. קודם כל, יש חשיבות לעונות. הם מדברים, השנה נחלקת לארבעה, וכל עונה זה אחד מהעונות, זה נורא חשוב מבחינתם. אלא שהעונות שלהם הן עונות סכמטיות. וכפי ששאל פה אדם לפניך ועניתי ועוד אחרים שאלו, העונות הסכמטיות שלהם לא נורא מתאימות לעונות של המציאות. כן? אז אם מישהו יחגוג את הפסח כמו במגילה הזאת, אז אחרי 100 שנה של מנהג לפי הלוח שנה הזה, הפסח יצא באמצע החורף. אז או שהם לא היו חקלאים, או שהם כן היו חקלאים, אבל הם הפרידו בין השנה שנותנה החקלאות עובדת לפיה, לבין השנה המקודשת. מי אמר שזה צריך להסתדר? עכשיו, תשאל אותי איך הביאו את העומר? בעיה. כן? איך הביאו את העומר? הרי בשביל להביא עומר, אתה יכול לחגוג עד מחר בבוקר חג שתקרא לו ענף העומר. אבל אם אין לך שיבולים להביא, אז אתה, מה תעשה? כן?
אתה יכול להביא שיבולים מפלסטיק, נכון? כן? אז מה תעשה? לכן אני חושב שיכול להיות שהם עיברו אד הוק. כלומר, כשהגיעו למצב כזה שאין שיבולים להביא בפסח, אז יכול להיות שעיברו אד הוק. אבל הם לעולם לא ידעו שלוח השנה צריך להכניס בו מנגנון סדיר של עיבור. כי ההודעה שיש מנגנון סדיר של עיבור פירושה שכל החשבון הגדול הזה כולו משובש. זה הם בחיים לא יעשו. טוב, אז כשצריך שיבולים לעומר, אז בסדר, אז מעברים כדי להביא שיבולים לעומר, אבל זה לא חלק מהמערכת, זה תקלה. וואו, למעלה יש שאלה, אז יש פה שאלה ואז למעלה. כן. אני טוב, קודם כל אמר, אני על אחרון ראשון. אמרתי בפירוש שאני לא מקשר את זה לישו. אני לא מחפש לקשר את זה לישו, לישוע, כי זה לא עניין. אם מחפשים במגילות, יש הלך רוח שמתקרב לחלקים מהברית החדשה. אבל זה בוודאי לא קשור לישו. מה אמר הממסד היהודי? מלחמת לוח השנה, מחלוקת בלוח השנה, היא המחלוקת החריפה ביותר שאפשר להעלות על הדעת. הרי אם יש מחלוקת כיצד לזרוק את האדם על המזבח, זה באמת מחלוקת חריפה, אבל אפשר להסתדר. ואם יש מחלוקת על דיני האתרוג בסוכות, גם על זה אפשר להתווכח. אבל אפשר להסתדר. אבל אם אני חוגג את יום הכיפורים ביום אחר מאשר מה שחוגגים במקדש, ואם לשיטתי הכיתתית המקדש חוגג את יום הכיפורים ביום שגוי, זה בסיס לקרע שאין ממנו חזרה. את זה כבר הראה המורי תלמון, ויש תיאור, יש תיאור במגילות בפשר חבקוק, כיצד הכהן הרשע רודף אחרי מורי הצדק ביום הכיפורים שחל להיות בחשבונו. זאת אומרת, זה באמת בסיס למחלוקת נוראית לוח השנה. אי אפשר לקיים חברה אם יש מחלוקת לוח שנה. מלמעלה, ונדמה לי שאנחנו עומדים לסיים בטח, נכון? אבל כן, למעלה. העדה הזאת כותבת, בספר ברית דמשק, הם אומרים, מי גם בכם ויסגור דלתיים, ולא תאירו מזבחי חינם. זה פרפרזה על פסוק ממלאכי, שאומר, כן, ולא תאירו מזבחי חינם, כלומר, כל העבודה שנעשית במקדש על המזבח, היא עבודת חינם, שו, שקר, פרש. מי גם בכם ויסגור דלתיים, כלומר, המקדש בירושלים, מוטב לסגור אותו, לקחת את המפתחות ולזרוק לפח. המקדש בירושלים מבחינתם פסול. מדוע הוא פסול? פסול בגלל שיש הרבה הבדלים הלכתיים, למשל במקדש לא שומרים מספיק טהרה, למשל במקדש עושים טקסים לא נכונים לדעתם, כי עושים טקס ניסוך המים, שלדעתם אין לעשות ניסוך המים, וכהנה וכהנה וכהנה, והמקדש פסול. היו עדות אחרות בירושלים הצדוקים שגם לא אהבו כל כך מה שהיה במקדש, אבל הסתדרו, היה מין סטטוס קוו, כיפוף ידיים תמידי, אבל הסתדרו. בקרב בני העדה הזאת הם היו כל כך קיצוניים שהם אמרו, אנחנו עוזבים. כפי שאמר פעם חנן אשל עליו השלום, אמר, מצאנו את הארכיון הזה ואנחנו רוצים ללמוד מן הארכיון, מן המגילות, על ההיסטוריה של מי בית שני, למה זה דומה? תחשבו שמישראל של המאה ה-20, בעוד מי יודע כמה אלפי שנים הכל ייעלם, והדבר היחיד שיישאר הוא הארכיון של נטורי קרתא במאה שערים. ואז תמצאו את הארכיון של נטורי קרתא במאה שערים, תנסו ללמוד ממנו על ההיסטוריה של מדינת ישראל. זה בערך המצב, כן? זה מה שיש לנו. אז אנחנו מקורות מוגבלים, אבל אפשר לקבץ מפה ומשם, ועם מתודה נכונה אפשר ללמוד מה שאפשר לימי בית שני.